פרשת מטות מסעי, למרות שזה כבר היה לפני כמה שבועות, בגלל שלא היה שיעור בתשעה באב, אז אנחנו קצת באיחור. ישנו מדרש מעניין מאוד, מדרש בתהילים, על הפסוק אמרתי ישמינה דרכיים לחטוא בלשוני, עד כמה שצריך לזהר איך משתמשים בלשון. אפשר לעשות הרבה חטאים חלילה עם הלשון. הובא שם סיפור במלך פרס, שהיה חולה מאוד, ושלח שליח שלמה המלך, נמצא לו תרופה, מכיוון שכל הרופאים כבר התייאשו. והיועץ שלו, או הרופא שלו, אמר שהדבר הטוב ביותר זה להביא לו חלב של לביאה. אז איך מביאים חלב של לביאה? צריך ללכת לבקש עצה, להתייעץ עם שלמה המלך. השלח שליח לשלמה המלך, אז המלך שלח שליח להתייעץ עם שלמה המלך איך להביא, איך להשיג חלב של לביאה. שלמה המלך ביקש מאחד האנשים שלו שיקח על עצמו את התפקיד הזה, את המשימה הזאת, והוא אמר בסדר, רק תן לי כמה עיזים. ביקש ממנו כמה עיזים בשביל השליחות הזאת, לקח איתו כמה עיזים והתקרב למקום איפה שהייתה שם בדיוק לביאה אחת עם הנגורים שלה, זרק לה איזה עז, טרפה אותו, למחרת התקרב עוד קצת יותר, זרק לה עוד עז, עד שהוא ממש נכנס לתוך המערה איפה שהיא הייתה נמצאת, שלח לה עוד עז, עד שהוא ממש התקרב ויכל כבר ללטף אותה, והיא נתנה לו אפילו שיוציא לה קצת חלב, וככה הוציא לה קצת חלב ועזב את המקום. עזר לשלמה המלך, מסר לו את החלב, שלמה המלך מסר את החלב לאותו רופא שהגיע מפרס, והרופא יצא לדרך עם החלב של הלוויה. בדרך התחילו להתווכח אצלו, אחרי שזה היה בחלום הלילה, כל האיברים שלו, הלשון, הראש, הידיים, מי מקבל את הקרדיט פה על ההצלחה הגדולה הזאת? אז הרגליים טענו שלהם מגיע הקרדיט. זה לא היה הרגליים שהובילו אותם, הובילו אותו, את הרופא למקום, הוא לא היה משיג מה שהוא רוצה. הידיים טענו שזה הקרדיט מגיע להם, כי הידיים עשו את העבודה. העיניים טענו שהם עשו את כל העבודה, בלי העיניים יהיה אפשר לעשות כלום. כולם התווכחו. והלשון טען שכולכם, אינכם יודעים על מה אתם מדברים בכלל. אני המלך, אני זה שמחליט, אני עשיתי הכל. בלי הלשון אי היה אפשר לעשות כלום. אז הם אמרו לו, מה פתאום, מה אתה בכלל? אין עצמות בלשון אפילו, אתה כלום. אתה מתחבא אפילו בפה, לא רואים אותך. איזה כוח יש לך? אז הוא אמר להם, אני אראה לכם מחר. ואם אני אשכנע אתכם, אתם תעשו אותי מלך? אז הם אמרו, כן. תשכנע אותנו, בוא נראה מה הכוח שלך. ומחרת, אותו רופא שהביא איתו את החלב ניגש למלך ואמר לו, כבוד מלך, כבוד המלך, הבאתי לך חלב של כלבה. אז הוא אמר לו, זה חצוף, כלבה? תפלו אותו. מה אתה מבין, חלב של כלבה? לקחו אותו לגרדום, ובאמצע הדרך התחילו כל האיברים שוב להזדעזע ולפחד, ואמרו לו, מה תעשה עכשיו? איך אפשר להנצל מזה? אז הוא, הלשון אמר להם, עכשיו אתם מסכימים, עכשיו אתם מודים לי שאני המלך, שאני יכול לגרום לכם פה תוך רגע אחד את המוות? הוא אומר, כן, אבל תציל אותנו, בתנאי שאתה תציל אותנו, עשה אותך מלך. אז הוא ביקש מהשליח של המלך, תן לי עוד דקה אחת לדבר עם המלך. חזר למלך, כבוד המלך, כשאני אמרתי לך חלב של כלבה, התכוונתי שלביאה. לביאה לפעמים קוראים לה כלבה. וחוץ מזה, מה אכפת לך? אם זה מכלבה, אם זה מלוויה, העיקר תשתה, אם זה יעזור לך ותבריא, אז מה אכפת לך מאיפה זה הגיע? אם טעם, שתה, ובאמת עברי. ויצא מזה. זאת אומרת, אנחנו שחררו אותו. כל המדרש הזה, מה המדרש רוצה לומר פה? שהלשון הוא באמת מלך. הוא האדון על כל האיברים, ויש בו כוח לעלות ולהוריד את הבן אדם בחיים. הוא יכול להכשיל את הבן אדם, הוא יכול לגרום לו לעליות גדולות מאוד בתורה, תלוי איך הוא משתמש בלשון. מה החשיבות של הלשון? הלשון זה החיבור בין הגוף לנשמה. שם נמצא החיבור בין הגוף לנשמה. הנשמה היא זאת שנותנת פקודות, אבל איך עוברות הפקודות? דרך הלשון. הלשון מדבר. עכשיו, יש פסוק אחר, פסוק נוסף שאומר, אל תיתן את פיך להכתיב בשריך. הלשון הזה יכול להכשיל את הבן אדם
שיבוא לידי חטאים, ובגלל החטאים הללו הוא מחטיא את בשרו. מי זה בשרו? כתוב בקבלה שאלה הם הקרובים שלו. כלומר, שעל ידי שבן אדם משתמש בלשון שלו, לא כהוגן, למשל בנדרים, אם הוא נודר ולא מקיים, אז הוא מחטיא את בשרו, הכוונה שהקרובים שלו מתים חלילה, הילדים שלו. עד כדי כך חמור האבון של נדרים. עכשיו, מה החשיבות של נדר? מדוע נדרים כל כך חמורים? אז מי שזוכר פרשת בראשית, מה כתוב על יצירת האדם? והי האדם לנפש חיה. מה כתוב שם בתרגום? מה זה נפש חיה? לרוח ממללה. אחד ההבדלים הגדולים, החשובים בין אדם ובהמה, זה הכוח הדיבור שיש לו. ומכיוון שלאדם ניתן כוח הדיבור, זה כוח חשוב מאוד שהאלוקים נתן לו, צריך להיזהר איך הוא משתמש בו. לכן אמרו לנו חכמנו, ומכיוון שהאבון של נדרים הוא חמור מאוד, שהאדם לא יתרגל לעשות נדרים, שיתרחק מנדרים ושבועות, כי זה מסוכן. לא רק שזה אבון, חמור מאוד אם הוא לא מקיים, זה גם מסוכן. אלא אם כן מדובר לצורך מצווה. בן אדם רוצה להתגבר על יצרו, יש לו בעיה עם היישוב, ואין דרך אחרת לשכנע אותו להפסיק, והוא רוצה קצת להתחזק, מותר לו לנדור. כל סיגריה שאני אשם, אני מכניס $10 לצדקה. הוא כונס את עצמו, הוא נודר. ואם הנדר הזה יעזור לו, והוא כמובן נשמע לנדרים, הוא מקיים את הנדרים שלו, אז זה נחשב נדר של מצווה, נדר להתגבר על התאוות, על המידות שלו, לרסן אותה. אז לרסן מידות, להתגבר על הרגלים, רעים, או לפרוש מאיסור, מותר לנדור. יש עוד סוג נדר שמובא בהלכה, שהוא רצוי, נודרים בעת הסכנה. אדם טובע בים, זהו זה, טובע. מה יעשה? נשאר לו רק להתפלל. מותר לו ורצוי באותו רגע לנדור, בורא עולם. אם אתה מוציא אותי מהסכנה הזו, אני פותח לך ישיבה, אני אבנה לך בית כנסת, אני אכתוב ספר תורה. דבר שקשה לו, דבר שהוא לא היה עושה. אבל באותו רגע שהוא נמצא בסכנה, ייתכן מאוד שבגלל הנדר, הנדר החשוב, לא סתם נדר, אני אבוא להתפלל כל יום במוסד. הלוואי גם זה, אבל במיוחד נדר שעושה רושם למעלה, ייתכן מאוד שבגלל הנדר שלו יציל אותו. בדיוק ברגע האחרון יבוא מישהו ויציל אותו. אז נודרים בעת הסכנה, אז רצוי, כיוון שזה יכול להיות שזה מה שיציל אותו. בספר קדושת לוי מביא על הפסוק, כל היוצא מפיו יעשה, כשאדם נודר נדר, צריך לקיים מה שהוא רוצה מפיו, יש בו עוד חידוש, עוד מסר. מי שנזהר בדיבורו ומקיים את נדריו, אז כל היוצא מפיו יעשה, הקדוש ברוך הוא יקיים ויעשה ככל מה שהוא אומר. כלומר, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, אבל האדם הזה שומר את פיו ואת לשונו. הוא לא מטמא את הלשון, כללות, שקרים, חנופה, ואם הוא נודר ומקיים, כלומר שהוא לא נכשל, אז יש ללשון הזה, לכוח הדיבור שלו, כוח עצום, שהקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא אומר. כל היוצא מפיו יעשה. זה אחד הקטעים בפרשת מטות. הקטע השני מדבר על נקמה, נקמת מדיין. הקדוש ברוך הוא מצווה את בני ישראל על ידי משה, נקום מן המדיינים, תנקום מהם. עכשיו, התורה בדרך כלל מתנגדת לנקמה, נכון? כתוב לא תיקום ולא תיתור, אסור לנקום. נקמה היא אסורה בתורה. אז מה פתאום פה מותר ורצוי ומצווה? זאת אומרת, לכו לנקום ממדיין, מה ההבדל? אז כדי להבין את ההבדל, צריך קודם כל להבין מדוע הנקמה אסורה. ראובן הרג את שמעון, בוא נגיד, כעס עליו, הרג את זה. בא לוי, שהוא אח של שמעון, ורוצה לנקום. מותר לו או אסור? אסור, לא תקום ולא תיתור. אל תיקח את החוק בידיים שלך, כל אחד מפרש את זה אחרת. זה אותו דבר, זה הכל נקרא נקמה אסור. למה נקמה אסורה? מישהו פה יודע למה לא? הוא עשה לו עוול, בעל משפחה, ילדים, יתומים, אלמנה. למה שלא ינקמו? מה אתם אומרים? מדוע התורה אסרה נקמה? מה הרפאה? נתפן לא רע. אבל הוא מגיע לו מוות, מגיע לו מוות. שמי יתפן? הקדוש ברוך הוא. גם זה יכול להיות. לא, בכוונה. נגיד בכוונה. אבל אגיד לכם פשט פשוט. מה זה נקמה? נקמה אמורה ליישר את המצב. נעשה פה עוול. המצב פה עקום. עוול זה עניינו שהמצב עקום. והנקמה אמורה ליישר, להחזיר את הדבר כפי שהוא היה קודם. כמו שאומרים, to get even. נכון?
הוא רצח, מגיע לו עכשיו להירצח. זה נקמה. הבעיה היא שהבן אדם, יצור אנוש, לא יכול ליישר, לעשות הכל כפי שצריך להיות. אתן לכם דוגמה, ראובן הרג את שמעון, הוא בעל משפחה, השאיר אלמנה ויתום. יבוא עכשיו לוי וירוג את ראובן שהוא רווק, אין לו אישה ואין לו ילדים. האם נעשתה פה נקמה שווה? לא. האם המשפחה של ראובן תסבול? אין פה משפחה בכלל. פה נעשה עוול שהמשפחתו של שמעון סובלת, היתומים סובלים, האלמנה סובלת. אז מה עם כל הצער הזה? איך תצער את ראובן כפי שהוא צייר את שמעון? הבנתם? אז אי אפשר, האדם לא יכול לעשות בדיוק מה שנעשה לו, להחזיר לשני, במקום. בגלל שזה הכל תלוי לפי הנסיבות, לפי המצב, ואי אפשר לדעת ולצפות לראש מה תהיינה ההשלכות, אם הוא ימקום, כמו שאתה התחלת להגיד, מה יהיה בסוף, בסופו של דבר. רק הקדוש ברוך הוא יודע ועושה מה שצריך לעשות, כדי שיהיה פה צדק. כדי שצדק אמיתי, האדם לא יכול להביא את הצדק, צדק אמיתי, ולעשות שהכל יהיה ישר וטוב ואיבן. הוא לא יכול לדעת, האדם לא שולט על הכל. וגם כל מצב שונה, כפי שהדגמתי לכם עם היתומים והאלמנות, והאלמנה, כן. לא, זה כסף. איפה שהתורה אומרת, עין תחת עין, שן תחת שן, זה הערך של העין. כן, זה בעורג בשגגה, זה משהו אחר. נכון. עכשיו, חוץ מזה, כשבן אדם נהרג, כשבן אדם בסופו של דבר נהרג, בין אם זה היה במזיד, בין אם זה היה בשגגה, בין אם מגיע לו, לא מגיע לו, יש פה חשבון מלמעלה. מדוע בן אדם הזה נפגע? מדוע הוא נהרג? מדוע הוא הצליח להרוג אותו? יש פה חשבון. אם לא מגיע לו למות, הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לו להתקרב אפילו. אז יש פה גם חשבון מלמעלה. הוא הצליח. שמעתם על עדים זוממים? אתם יודעים, רק רגע, אתם יודעים מה זה עדים זוממים? ראובן ושמעון באים להעיד על לוי, לוי הזה רוצח, אנחנו מעידים. ראובן ושמעון מגיעים לבית דין, מעידים, לוי הזה רוצח, אנחנו ראינו שהוא רצח את יהודה. שני עדים, מה עושים בדין? מאמינים, חוקרים ודורשים, ועל פי העדות הזאת הם יכולים להרוג את לוי. מה קורה אם פתאום, לפני שהם מוציאים את הצו לפועל, מגיעים עוד שני עדים ואומרים, רק רגע, ראובן ושמעון, באותו יום שאתם מעידים שלוי רצח את יהודה, אתם הייתם איתנו בפעם ספרינג. איך ייתכן שראיתם אותו? זה קרה בלוס אנג'לס, אז הם תפסו אותם. אז מה שהם חשבו לעשות, עושים להם, כאשר זמם לעשות. זה רק בתנאי שלא הוציאו אותו להורג. אם את לוי כבר הוציאו להורג והעדים האחרים איחרו והגיעו, לא, אתם הייתם איתנו, אתם יכול להיות, אתם משקרים, עדים זוממים אתם, מאוחר מדי. ברגע שהוציאו להורג את לוי, לא הורגים את ראובן ושמעון. זה פרשה בפני עצמה, מדוע העדים זוממים לא נהרגים, אם הם ממש גרמו לכך. אבל מכיוון שהוא כבר נהרג, אנחנו יודעים דבר אחד, שמהשמיים הסכימו שזה יהיה כך. נכון, קשה זמן ולא קשה עשה. שוב, קשה לנו להבין מדוע התורה לא מצווה להרוג את העדים שקרו והרגו או גרמו שהוא יהרג, אבל מצד שני אנחנו מבינים דבר אחר יותר חשוב, שאם הוא נהרג על ידי בית דין, סימן שמהשמיים הסכימו כפרה. כן, לא, אבל למה הבאתי לך את הדוגמה הזאת? מכיוון שהתחלתי להסביר שנקודה נוספת, שאם ראובן פגע בשמעון, אז יש פה גם כן, לא רק שעשו לנקום, מכיוון שהנקמה לא תהיה, היא אי פעם לא תהיה שווה, נכון? מצד שני, יש פה גם כן עוד דבר, שאם הוא נפגע, סימן שהקדוש ברוך הוא הסכים שיהיה ככה דבר. הוא נתן לזה לקרות, נכון? אז יש פה עוד עניין. איפה רואים את זה? אצל דוד המלך עם שמעי בן גרה. דוד המלך בורח מבנו, אבשלום, ובאמצע הדרך מקלל אותו שמעי בן גרה. זה שהיה אחד שהתלווה לדוד, הוא אומר לו, אני אוריד לו את הראש. ההוא, הכלב ההוא, שמתחצב ומבזה אותך ומקלל. תן לי להוריד לו את הראש. הוא אומר לו, האלוקים אומר לו כלל. הקדוש ברוך הוא כאילו מאפשר לו, לא שהוא אומר לו ממש, כאילו מאפשר לו לקלל. אם אני, דוד המלך אומר, אם אני הייתי צריך לשמוע את החירופים, את הכללות, אם האוזניים שלי היו צריכים לשמוע את כל זה, זה שהשמיים רצו שאני אשמע את זה. ההוא באמת מגיע לו עונש מוות.
וכך הוא מצווה את שלמה בנו, אל תיתן לו למות מזקנה, מגרה. תוריד אותו, לפני כן, בדיוק. אבל דוד לא רצה לפגוע בו. למה? אני כנראה שמגיע לי לשמוע את הכללות. אני מגיע לו. כך דוד אומר. אז יש פה חשבו, אז גם יש פה. מגיע לו, גם הוא תגיע לו. מה? מגיע לו. שבסופו של דבר, תבין, בסופו של... מה? לא, לא, בסופו של דבר זה כמו מורה במלכות. כן, נכון? אז הוא לא באותו רגע עשה מה שהיה צריך לעשות, אלא חיכה ונתן את זה שזה יהיה בהזדמנות אחרת, הזדמנות טובה יותר. עכשיו, אז דיברנו על איסור הנקמה. מצד שני, התורה מצווה עלינו לנקום ממדיין. מה ההבדל? אז כתוב בספרים כך, מי שמחטיא את חברו גרוע יותר ממי שהורגו. מי שהורג, ובן שהורג את שמעון, הרג אותו רק בעולם הזה. הנשמה נשארת בעולם הבא. המחטיא את חברו לוקח ממנו גם את העולם הבא. ראובן מחטיא, גורם לשמעון שיעשה חטאים, מזמין אותו למועדון, נכון? ראובן מזמין את שמעון למועדון, השמעון הזה צדיק, אבל במועדון הוא יעשה חטאים, אז ראובן מחטיא את שמעון, זה אסור, הוא מאוד נזהר מזה. גרוע יותר המחטיא מההורגו. מדיין, המדיינים גרמו לנו, גרמו לעם ישראל לעשות חטאים, לזנות, כן? לזנות, אז מגיע נקמה. אלה הם מסוכנים מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא, תנקום מהם. כי מה שהם עשו, לא עשו המצרים. המצרים טבחו ילדים קטנים, זרקו אותם ליאור, שיבדו אותנו. ועמלה גם כן עשה מה שעשה, נכון? והאמורי עשה מה שעשה. כל האומות שנלחמו איתנו, לא, רק את ממדיין תיקח נקמה. כי הם מחטיאים אתכם. עכשיו, מה הנקמה הזאת תעשה? מה היא משיגה? מה אנחנו משיגים בנקמה? כשהעם היהודי נוקם מהאויב, יש פה הרתעה, יש פה סילוק של הקטרוג, בגלל שאנחנו חטאנו, משם מדיין. ויש פה גם קידוש השם. יש פה גם קידוש השם גדול מאוד. עכשיו, במשך כל ההיסטוריה, כמה רדפו אותנו, כמה שחטו אותנו, וכמה פעמים שמענו שהגוי אומר, where is your God? איפה האלוקים שלך? עשו צחוק מאיתנו. אז היה חילול השם. אומר הדואר, מכיוון שהיה כל כך הרבה חילול השם, לעולם לא הייתה נקמה גלויה מהאויב. מה רוצה הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר? לעתיד לבוא בדור שלנו, אומר הזוהר, עתיד הקדוש ברוך הוא להחיות, להביא בחזרה את כל המלכים והשרים שהעיקו, שעשו לנו צרות, ורדפו אותנו, כדי שהנקמה תהיה לעינינו. כי למרות שבבל נפלה, למרות שהפרסים גם בסוף נעלמו, וגם היוונים, וגם הרומאים, האימפריות הלכו, ספרד אין היום אימפריה של ספרד, עניים מרודים. נכון? אז נקמה לא הייתה. הייתה נקמה לאינקוויזיציה? אולי נקמה כלכלית. ברגע שהיהודים עזבו, הם נפלו. כל מקום שהיהודים עזבו, נפל. לכן הסולטן בטורקיה היה חכם מאוד, גדול מאוד. הוא ראה מה שהטיפש המלך הספרדי עושה, הוא אומר, בואו אליי. מה שיותר יהודים. לכן טורקיה עלתה. ברגע שהגיעו היהודים, טורקיה עלתה. טוב, אז ייתכן שזה גם קשור. הם נהפכו להיות עניים ורודים וסבלו, אבל נקמה לא הייתה, מתי תהיה נקמה באחרית הימים. הקדוש ברוך הוא מביא את כל אלה בגלגול, סדאם חוסיין אמר על עצמו שהוא גלגול של נבוכדנצר, כך הוא אומר, הוא בעצמו אמר ככה, אי אפשר לדעת. נהיה גלגול של קלינטון או של בוש, אולי הם גם גלגולים של אלה שעשו לנו בעיות בעבר. אי אפשר לדעת, אבל דבר אחד בטוח שהקדוש ברוך הוא יביא אותם בחזרה בגלגול, כדי שהנקמה תהיה לעינו, כי נקמה תהיה חייבת להיות. עכשיו, בשביל מה צריך לצאת למלחמה? הקדוש ברוך הוא אומר לנו לצאת למלחמה, לכבוש את הארץ. יש בזה גם כמה סיבות, כמה הסברים. א', כי על הקדושה צריך להילחם. ארץ ישראל לא כמו כל הארצות, יש בה קדושה. ועל הקדושה צריך להילחם. עכשיו, לא כולם רוצים להילחם. אני בטוח שכל אחד מכם מכיר מישהו בארץ שלא רצה, לא רצה לשרת בצבא. נכון? לא בתקופה שלכם? אז צריך להבין את התופעה הזאת. אז בואו נחזור קצת אחורנית 30 שנה, 35 שנה, לתקופת וייטנאם, מלחמת וייטנאם. היו לפחות שלושה סוגים של אמריקאים שלא רצו להילחם, לא רצו להתגייס. מה עשו? ברחו לקנדה, לא יודע מה עשו, אבל לא רצו להתגייס. מכמה סיבות? א', מפחד, לא רוצה להילחם. ב', לא מאמין במלחמה הזאת, לא מסכים, נכון? ג', יש לו משהו יותר חשוב לעשות. אז מה צריך לעשות בכדי לשכנע אותו שכן ילחם? שלא יפחד, שהמלחמה הזאת היא מלחמה חשובה מאוד, נכון? ושהיא בסדר עדיפות עליונה מאוד, שכדאי לך לעזוב את הכל בלי לכם.
בלי זה אתה לא תשכנע אותו. אותו דבר עם מלחמת היצר. מלחמת היצר שנלחם איתנו כל יום, אנחנו שוכחים שהוא בכלל נלחם איתנו ועורב לנו. אם אנחנו רוצים ללחם נגדו ולנצח, חייבים לזכור שזאת מלחמה חשובה מאוד, לא לפחד ממנו, ולזכור שזה בסדר עדיפות עליונה מאוד, גבוהה מאוד. עכשיו, מכיוון שכוחות הטומאה הם כוחות חזקים מאוד, ותמיד מושכים אותנו לצד שלהם, התורה מצווה עלינו מצווה מעניינת מאוד. כלים של גויים, את הכלים שלהם, אתם קונים היום מחבת, סיר, בחנות של גוי, שהיצרן שלו גוי, מה עושים איתו? טוב לי, שמה לטבול? הטבילה זה להוציא את הכלי הזה מהרשות של הטומאה ולהכניס אותו לרשות הקדושה. כל דבר שבטומאה מושך לצד שלו. יהודי שנדבק לגויה, היא מושכת אותו. הוא מתרחק מהקדושה, הוא נתפס בטומאה, ואז קשה לו לעזוב אותה. קשה לו מאוד להיפטר מזה. זה ממש, נקרא לזה, כזה דבק כזה, מגנט, יותר חזק ממגנט אפילו. קשה לו להיפטר מזה. הוא מצווה עלינו התורה, תקנה כלים אצל הגוי, תוציא את זה מהרשות של הטומאה, שלא תימשך, שלא תיגרר אחר הטומאה. כי לכוח הטומאה הזה יש הרבה כוח. אז גם בכלים שהם יוצרים, שהם מייצרים, תלוי בסוג של הכלים, זה ממתכת או זה מסוכית, תטבול את זה במקווה. מים טהורים, ותוציא את זה מהטומאה לקדושה. לא צריך לטבול, לא. לכן הגביע שאתה קונה בארץ לקידוש, אתה לא לוקח אותה למקווה. אז מה רואים פה? שיש פה אפילו חשיבות לקחת כלי שאין בו כלום, הוא נקי, הוא חדש. כל שכן אם יש בו בליעות של איסור, אם הגוי בישל בו, חזיר. אבל הוא עכשיו נקי, נקי עם איג'אקס, אבל יש בו בליעות של איסור, צריך לעשות לו הגעלה, לא מספיק טבילה, גם פה גם צריך הגעלה כדי להוציא את הבליעות. עכשיו, אם זה תנור, צריך ליבון, שזה סוג אחר של הכשרה, להכשיר את הדבר, להוציא ממנו את כל הבליעות. התורה מרחיקה אותנו מכל טומאה, ולכן מצווה עלינו, בין אם זה לטבול את הכלים או לעשות להם עגלה כדי שנוציא את הבליעות האסורות ונוציא את זה מהרשות של הטומאה לרשות של הקדושה. לא, לא, לא. אם זה מיוצר על ידי גוי, כן. מיסים למשל, מיסים. גם צריך, נכון? נכון. עכשיו, אם היצרן הוא יהודי, אבל הבעלים הוא גוי, צריך גם כן לקחת אותו למקווה. מה זה כולם מיסים? לא, גביע מכסף בארץ, אתה קונה גביע מכסף. נכון? זה בדרך כלל יהודי. אבל יש היום כל מיני דברים מנרוסטה, שמביאים מיסים מהונג קונג, טיוואן, עם אותיות בעברית, שאפשר לחשוב, לא, זה בטח יוצר על ידי יהודי, לא, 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 לא. זה בא מסין, נכון? והיהודי קנה אותו. אבל זה לא משנה שהיהודי קנה. אם זה בא מסין, אם הגוי הוא היצרן, צריך מקווה. והפוך, אם היהודי הוא היצרן, אבל הבעלים הוא גוי גם צריך מקווה. אבל הוא לא, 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 אבל הוא היצרן, הוא היצרן, זה פנחשב בבעלותו, זה בבעלותו. עבודת ידיים כבר לא כל כך חשובה פה. היצרן, מי הוא היצרן פה? מי הבעלים? אנחנו רוצים לדעת מי הבעלים, זה הכל. מה? מדיח כלים? לא, לא, לא. צריך סיר שמים רותחים, ואז את יכולה להכניס מזלגות, שמבעבע. תלוי מה את מכניסה. ישנן דברים שאי אפשר לעשות להם עגלה. כן. אבל מה הרעיון פה? להתרחק מהטומאה, גם מבליעות של טומאה. טוב, לאחר מכן, לאחר המלחמה על מדיין, משה מוכיח את בני ישראל על הנשים. הם השאירו את הנשים. הם נשאר בחיים. אלה הכשילו אתכם. מה הנקודה פה? להיזהר מאוד ממכשולים. בן אדם רוצה להתחזק, רוצה לחזור בתשובה, והוא מתחרד, והוא מתוודה, אבל המכשול עדיין נמצא בבית שלו. זה כמו תובל ושרת בידו, זה לא יעזור לו. סור מרע, ואז, לאחר מכן, ועשה טוב. אתה רוצה באמת לחזור בשורה נתקן, אז תרחיק את כל המכשולים, כל אלה שגורמים לך לבוא לחטאים. הטלוויזיה, למשל, אני תמיד מדגיש את זה, זה ממש דבר שגורם לכל מיני דברים לא טובים. בזבוז זמן, ביטול תורה, פורנוגרפיה, שזה גם כן הנהורים, וכל מיני דברים אחרים שזה מביא לזה. זה מכשולים. עוד דבר פה, העניין של הסרת המכשולים זה קשור לצניעות. ישנו דגש
חזק מאוד על צניעות. ולכן, בגלל החשיבות של הצניעות, אנחנו מפרידים בין גברים לנשים בבית כנסת. כל זמן שהיהודי מתפלל, אסור לו לחשוב על האישה, ואם הוא רואה אותה ואין מחיצה, אז הוא יחשוב, הוא יסתכל. ואנחנו מפרידים, זמן תפילה זה זמן תפילה, אל תחשוב על משהו אחר. ואם אין מחיצה, היא תבלבל אותך, נכון? אז לכן חשובה ההפרדה, נשואת הרובד. אותו דבר, שמה אתה רוקד עם אישה לא שלך? עבירה, שזה יש מחיצה, שלא נבוא לזה. אספר לכם סיפור, אני חושב שזה קרה בתוניסיה, ב-150 שנה אולי קצת יותר, על בחורה צעירה יהודיה שהעלילו עליה. עלילת שווא, ואמרו לה, הדרך היחידה שאת יכולה לנצל מזה, זה להתאסלם. והיא לא הסכימה בשום פנים ואופן. אז החליטו שלא סתם ממיתים אותה, אלא במוות ממש מחריד מאוד. הקשרו את השערות שלה לזנב של סוס, והוא ימשוך אותה בכל הכיכר. אז ברגע שהיא שמעה מה שהולכים לעשות לה, הייתה לה בקשה אחת. מה הבקשה שלך, הבקשה האחרונה? תביאו לי בבקשה מחטים. אמרו, שמה היא צריכה מחטים? טוב, נתנו לה כמה מחטים. והיא הלכה ולקחה את המחטים ותחווה אותם בחצאית שלה, סמלה, לתוך הבשר שלה. היא לא רצתה שגוררים אותה ברחוב, שחלילה וחס אנשים יראו אותה. כלומר, החצאית תתחיל מתחת לעלות, תיפתח, וחלילה היא תתגלה. היא לא רצתה להיות לא צנועה אפילו ברגעים האחרונים שבחייה. ביקשה מחטים ותחווה את זה בבשר שלה, כדי להחזיק את החצאית. איזה צניעות של נשות ישראל בעבר. עד כמה שמקבילו על זה. כן? אבל גם היום צריך להיות ככה. כן? גם היום צריך להיות. ויש, ברוך השם, גם היום. וגם רואים את זה גם היום. כן. כמה זה חשוב. תדעו לכם שהאישה, והזכרתי זה כבר, חייב להיות מאוד אחראית בתחום הזה, בגלל שהיא מכשילה. דיברנו קודם על המחטיא את חברו. אישה צריכה להיזהר. היא מחטיאה. מסתכלים עליה. על ידי זה שמסתכלים עליה, היא מחטיאה אותה. ויש לה אבון. טוב, עוברים לפרשת מסעי. פרשת מסעי מתוארים כל המסעות שעם ישראל עברו במדבר. כמה מסעות? 42. בשביל מה הקדוש ברוך הוא מתאר לנו שוב את כל המסעות? הסבר אחד, כדי שנזכור את חסדיו, את כל החסדים שעשה איתנו, את הניסים והנפלאות, במשך 40 שנה במדבר. על ידי שאנחנו קוראים את המסעות, אנחנו מתעוררים שיש פה השגחה עליונה, שהייתה אז ועדיין ישנה. מי עלו השגיח עלינו 40 שנה במדבר, הכיל אותנו, דאג לנו. אז זה מחזק את האמונה שיש פה השגחה עליונה, זה מזכיר לנו את החסדים, את הניסים והנפלאות. אבל יש פה עוד דבר, מה שמובא על פי הקבלה, ש-42 מסעות הן כנגד הגלויות. 42 גלויות, או תחנות אפשר לומר יותר טוב, לא גלויות, תחנות, שהעם היהודי יעשה בגולה. אנחנו נעצור ב-42 תחנות, ואחד תהיה התחנה האחרונה לפני המשיח, את זה שאלו את רב חיים מוולוז'ין, ב-200 שנה, אחד תהיה התחנה האחרונה, הוא אמר אמריקה, לפני 200 שנה הוא אמר אמריקה, וכשאמר אמריקה הוא התחיל לבכות, שאלו אותו למה אתה בוכה? בגלל החושך שאני רואה שתהיה באמריקה. החושך הוא התכוון על אפיקורסות. אפיקורסות זה השער ה-50 שבטומאה. עם ישראל ירד לשער 49 למצרים, והקדוש ברוך הוא היה חייב לגאול אותם מהר מאוד, כי אם היו חלילה נקלעים לשער הנון, לא היו יוצאים. היום, באחרית הימים, אנחנו כן נגיע לשער ה-50, ונוכל לצאת ממנו בזכות התורה. היום יש לנו דבר שלא היה לאבותינו במצרים, תורה. על ידי התורה, היהודי שהתרחק ועשה את כל העבירות בעולם, היה עם גויות, עבד עבודה זרה חלילה, חילל שבת, בגלל שהוא לומד תורה, התורה יכולה להוציא אותו גם מהשאר החליט. והיו באמת כאלה שהיו בדיוטה האחרונה, כמו אורי זוהר. אתם מסכימים איתי שהוא אפשר לומר עליו שהוא היה למטה? לא רק שהוא היה למטה, הוא גם כן לא ידע כלום. לא היו לו ידיעות. לא רק שיצא, הוא היום רב. אדם חשוב, תמיד חכם, לשמיים. אם הוא יכול לצאת, אז כל אחד יכול לצאת. גם יוסי שריד. נכון? כן, זה יכול להיות. זה קשה מאוד. כי מה אמרנו קודם? התאומה קובלת, קובלת, קשה לצאת, אבל מי שיש לו קצת זכות אבות, מי שמבין את הדבר, והוא קצת יש לו גם כן, הוא פתוח, נכון? הוא לא מרובע, אז הוא יכול לצאת מזה, כי היום יש לנו את כוח התורה. מה עכשיו, הכתירה הזאת, איך זה התחיל שיש לנו היום כתירה, מה שלא היה לפני 300 שנה? לפני 300 שנה, לפחו אחורנית קצת, אז יש לנו את האסלאם, יש לנו את הנצרות, יש לנו את הכנסייה,
איזה כוח, כולם מאמינים, זה מאמין ככה, זה מאמין ככה, אבל לפחות מאמינים. עבודה עבודה זרה, אולי קצת בהודו ובזה. אז מה קרה פתאום היום שיש כל כך הרבה עתיד שלא מאמינים? זה בגלל המדע. בגלל המדע אנחנו יורדים לשער הנון, שזה שער הכפירה, שלא מאמינים פתאום, הכל ביג בנג, באנו חלילה מקופים. זה לא, לא האמינו בדבר כזה, הכל בגלל המדע. ובגלל המדע הזאת הרבה יהודים הושפעו והתרחקו מהדת, התחילו להאמין מה שהגויים אומרים. אבל הקדוש ברוך הוא מושיט לנו חבל הצלה בכל דור ודור, ואומר לנו, פתחי לי אחותי רעייתי, יונתית המצפי, פתחי לי את הדלת, בוא, אני רוצה גם להיכנס. הנה להיכנס, אבל לא כל אחד מבין את זה, לא כל אחד מנצל את ההזדמנות הזאת שבאה אליו כל הזמן. למשל, למה הדבר דומה, למשל מפורסם מאוד, שאולי שמעתם אותו, שהיה איזה אחד שהאונייה שלו התהפכה בים, אז הוא ממש ברגעים האחרונים הוא מנסה להחזיק באיזה קרש, קרש, הוא מצא שם איזה קרש, והוא מנסה להחזיק בקרש, אבל הוא יודע שזה לא יחזיק מעמד הרבה זמן. טוב, מה עושים? מחכים. פתאום הוא רואה אונייה מתקרבת, והיא אומרת לו, בוא תעלה. אני לא, תודה רבה. Thank you very much. מותח בקדוש ברוך הוא שהוא יציל אותי. טוב, אז באה אותה אונייה. לאחר שעה, הוא כמעט כבר תובע בים, פתאום הוא רואה מסוק. בא מלמעלה, מוריד לו חוט. בוא, תפוס, תעלה. לא, הקדוש ברוך הוא הבטיח לי שהוא יציל אותי. עוד אונייה מגיעה, אונייה עוד יותר גדולה, ומנסה לשכנע אותו, הוא אומר, לא, הקדוש ברוך הוא יציל אותי. בסוף, טבע, נפטר לעולמו, הגיע לבית דין של מעלה. בא בטענות לקדוש ברוך הוא, איפה אתה? אמרת לי שאני אסמוך עליך, אבטח לך, אתה תציל אותי. איפה היית? הוא אומר לו, סלח לי, מי היה הקרש שהחזקת בו? מי אתה חושב שלחת אונייה? מי שלחת מסוג? אלו זה הכל ממני היה. אני שלחתי לך כמה פעמים חבל הצלה. לא רצית? זה בעיה שלך. הקדוש ברוך הוא מעוטט לנו תמיד, אבל אנחנו לא מבינים שזה איתותים. כל מיני איתותים. ועכשיו יכול לצאת פה ברחוב. באמת, אני מקרב ברצינות, מישהו יעצור אותך וישוחח איתך על איזה עניין. זה, אתה חושב שזה מקרה? זה מן השמיים. תראי מה הוא אומר לך, מה הוא נותן לך. אבל זה הכל מן השמיים. הקדוש ברוך הוא שולח לנו איתותים, שליחים, קלטות, ויש כאלה שתופסים, שומעים, מתחזקים, ויש כאלה לא. מחכים לאיזה נס גדול מאוד שיקרה. וגם אלה ניסים גדולים. רואים פה השגחה עליונה. יש כל כך הרבה סיפורים, ולכן חשוב לקרוא את הסיפורים, כי זה מחזק את האמונה. אנחנו רואים את פעילי פלאות. יצחק רבין גם כן אמר במלחמת עיראק הראשונה, שאז קודם נפלו, לאחר שהסקוד הראשון נפל, הוא השני, הוא אמר ברדיו, כך אמרו לי, אני לא דתי, אבל היו פה ניסים גדולים מאוד. אתם זוכרים את זה? כך הוא אמר. אתם יודעים איזה נס היה שם עם הצינור מהגז, שבדיוק לפני כמה שבועות הייתה שם איזו תקלה, נזילה, אז סגרו את הברז. אם לא היו סוגרים את הברז, מי יודע מה היה קורה. אז הוא ידע והוא הביא, הוא אומר, אני לא דתי, אבל היו פה ניסים. יש לו ניצוץ יהודי, אז הוא קצת כן יודע. אז ישנם איתותים כל הזמן. אז מדוע לא מסתכלים ולא מתחשבים, לא מתבוננים באיתותים? כי הולכים אחרי ההבל. מה אומר הנביא? והלכו אחרי ההבל, ויחבלו, יהיו אחבלים. כן, זה כל ההבל שיש בעולם. זה מחשיך, זה לא נותן לנו מנוחה. כל אחד רודף, רוצה את זה, אני צריך את זה, אני צריך את זה. זה הכל שטויות, כל בלונים. אז זה ההבל, ובגלל ההבל אנחנו לא מתרכזים בתכלית. במעשה העגל, אתם זוכרים אולי, כשמשה ירד מההר, מה הוא אמר? מי לשם אליי? מי יצטרף אליו? רק שבט לוי, רק רגע, מה קרה עם כל עם ישראל? כי לוי שמר על התורה. וכיוון שלוי שמר על התורה גם כשהיו במצרים, אז הם הבינו מה שהם צריכים לעשות. הם ראו, שחור על גבי לבן, מה טוב, מה לא טוב. היה להם את התורה. מי שלא החזיק בתורה, אז לא ידע. אולי כן, אולי לא. מה לעשות? כן לעשות. אנשים מתבלבלים. בגלל ההבל, בגלל שטויות. זה הכל מעשה ההסתה, מעשה היצר. מי שקשור לתורה, ורק מעניין אותו מה שהתורה אומרת, קל לו יותר להתמודד עם כל הקשיים בחיים. עוד דבר שאפשר לומר על המסעות, על פי הקבלה, שהמסעות מסמלות את האדם ההולך. מה זה מסע? הולכים ממקום למקום, מתחנה לתחנה. זה מסמל את האדם ההולך. ההולך הוא מתקדם, בגלל שבחיים האדם תמיד צריך להתקדם. כל שנה, בראש השנה, איזה חשבון נפש אנחנו צריכים לעשות? האם התקדמנו או לא התקדמנו? מה הרווחנו השנה? חוץ מזה שהתבגרנו בשנה אחת, אנחנו יותר זקנים, כן? מה צריך להיות החשבון נפש? מה הספקנו? האם התקדמנו או לא התקדמנו? אם האדם לא מתקדם, הוא ניסוג אחור.
אין דבר כזה שאדם נשאר אותו דבר. כך אמרו לי, אני זוכר, שאנחנו ללמוד בישיבה בארץ, מארץ ישראל אתה לא תחזור אותו אדם. אדם משתנה, מי שנוסע לארץ, בתקופה של שנה לפחות, או שהוא עולה, או שהוא יורד. כי איפה שיש יותר קדושה, גם התומעה מתחזקת. אז הרבה נסו לארץ והתקלקלו. ישנם חוזרים בתשובה שחזרו בתשובה דווקא בלוס אנג'לס, בחוץ לארץ, חוזרים לארץ במסגרת לא טובה, מקום שאין בכנסת, אין אווירה טובה, ומתקלקלים שוב, כי התומעה שמה חוטפת, שמה מצב קשה מאוד. האדם לא, היהודי לא נשאר אותו דבר. אותו דבר בכל שנה. אנחנו מתקדמים או לא מתקדמים. המסעות זה כנגד האדם ההולך וצריך להתקדם. אז כפי שבמדבר היו לנו עליות וירידות במדבר, נכון? עשינו כל מיני צרות למשה, ניסינו את הקדוש ברוך הוא בכל מיני ניסיונות, אז היו לנו עליות וירידות. אותו דבר, יש לבן אדם בחיים גם כן עליות וירידות. אבל שלפחות שידע שאם הוא יורד, זה יכול להיות לצורך עלייה. שלא יתייאש. עליות וירידות תמיד יש, אבל שימשיך להתקדם, שגם תהיה עלייה. אמרתי לכם פעם, זה דבר חשוב מאוד לזכור, שאלו פעם את החפץ חיים, כמו דרב, איך אפשר לכוון בתפילה? קשה מאוד, הביזנס נכנס לראש, אנחנו חושבים על הפרנסה, איך אפשר לכוון בתפילה, תפילה ארוכה? מה עושים? כדי שתראה לנו תפילה טובה, עם כוונה טובה. אומר לו החפץ חיים, אתן לך משהו. היה איזה די טוב שמחר בייגלים בשוק, ויום אחד הגיעו החיילים הרוסים, רעבים, חתקו לו את כל הבייגלים. הגיע הביתה, ניכנס את ליבגרים, והוא מבקש משתו ארוחת ערב, מתחילה לצעוק עליו, היית לפחות צריך לחטוף לעצמך בייגל, אתה רואה שכולם חוטפים, אז למה אתה לא חטפת, היה לך לפחות בשביל ארוחת ערב? למה נתת להם? היית לפחות גם אתה חוטף, הם חוטפים, גם אתה תחטוף, תחטוף לעצמך. אומר החפץ חיים, שאנחנו רואים שהיצר הרע מנסה לחטוף מאיתנו את כל הכוונות, את כל התפילה הוא רוצה לחטוף, אז לפחות תחטוף תפילה אחת. תתרכז על תפילה אחת, קח תפילה אחת, תכוון בה כמה שיותר. תחתוב, מה שתחתוב, הכל רווח. יהודי, ואני שמעתי את זה מהרבה יהודים, שהם קצת חלשים, אבל רוצים להתחזק, יש להם נשמה טובה. כבוד הרב, אני מרגיש שאני צבוע. איך אני אלבש ציצית על הכנפות, אם אני הולך עם זונות חלילה? זה סתירה, אני לא צבוע. אתם מסכימים עם הבן אדם הזה? שלא ילבש ציצית, בגלל שהוא הולך עם זונות. מה אתם אומרים? הכל רווח, תעשה, זה רק עצת היצר, היצר אומר לך, אל תעשה דבר כזה, מה זה, מי אתה? אתה בכלל, מה, אתה יודע מי אתה? אתה תמש, שפל, אתה מחלל שבת, אתה תלבש תצי? אחד אומר לי, מה, אני אלבש כיפה? אני לא אומר ברכות בכלל, לא נניח תלין כל יום. מה הקשר? תעשה מה שאתה יכול, תעשה מה שאתה יכול, זה רק היצר שמפתה אותך, אומר לך, אל תעשה, תחטוף, היצר חוטף לך, תחטוף גם אתה. נכשלת פעם, עשית עבירה פעם, אז מחר תעשה מצווה. לפחות תאזן פה, נכון? אל תיתן ליצר לחטוף את כל העוגה. עוד דבר עם המסעות, שאנחנו לומדים מהמסעות, לקח לנו 40 שנה להגיע לארץ. מה זה מלמד אותנו? הכל בהדרגה. עלייה שדיברנו עליה צריכה להיות בהדרגה. מה עושים כאלה שחוזרים בתשובה? מיד רצים לקבלה. ללמוד קבלה, רק רגע. חומש, הלכות, משניות, גמרא. קבלה זה בסוף, מה אתה קופץ לקומה העשירית? יש פה דברים יותר בסיסיים, אתה צריך לדעת אותם כל יום, הלכות, הלכות שבת, נכון. וישנו שלט, שמעתי, איפה שהשתיינים הולכים, מה? לא, שתיינים, אלה שיש להם בעיה עם האלכוהול, הם הולכים להשתחרר מזה, שכחתי איך קוראים למקום הזה, אלכוהוליקס, משהו כזה, איפה שהם הולכים לקבל עזרה קצת, להשתחרר מהתלות הזאת שיש להם באלכוהול. מה? קבוצות תמיכה. אז שמעתי שיש שם שלט שאומר כך, המעלית להחלמה לא עובדת. נא לעלות על 12 המדרגות. המעלית המהירה הזאת. כלומר, אי אפשר לעלות מהר מאוד ולצאת מזה. נא לעלות על 12 המדרגות. יש להם 12 מדרגות, 12 צעדים, שצריך אחד אחרי השני עד שבסוף משתחררים מזה לגמרי. אי אפשר לעלות במעלית למעלה ומיד להחלים. סבלנות. אז מה הצד הראשון בתשובה? אומר החפץ חיים, לשפשף את החלודה. דיברנו על כלים. היום לא, אנחנו לא קונים כלים משומשים אצל הגוי. הולכים לקיימה, קונים כלי חדש, לוקחים אותו למקווה. אבל במקרה שיש לנו כלי כזה, למשל אתה בהשגחה, אתה יודע, הולכים לבית מלון.
אי אפשר לקנות תנור חדש. משתמשים בתנורים של הבית מלון, מכשירים אותם. החום הזה מוריד את משפשף את כל הבליעות, את כל האיסור. אנחנו חייבים לשפשף, להוריד את כל החלודה לפני שאפשר להכניס אותו למקרה. צריך קודם כל לנקות אותו טוב טוב. אז הצעד הראשון בתשובה זה להוריד את החלודה, להסיר את המכשולים כפי שהזכרנו קודם, לנקות את הכלים, ולאחר מכן אפשר לגשת הלאה, לצעוד קדימה. עכשיו, בפרשת מסעי גם כן מודגש עוד דבר החשוב מאוד, שאנחנו רואים את זה היום בימינו. דיברנו על מכשולים, עד כמה שזה חשוב כדי שיהיה לנו קל יותר להתקדם ולעלות בדרגה, צריך להסיר את המכשולים. בירושת הארץ, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שנכבוש את הארץ, מה הוא מצווה עלינו? תוריש את הגויים מפניך, תגרש אותם. למה? יהיו לך למכשול. לא רק שיפריעו לך, לא ייתנו לך. לאחר מכן, ינסו לגרש אותך. הם לא יסכימו שתהיה שם. אז תעשה לעצמך טובה, תגרש אותם עכשיו. עכשיו, אבל בשביל מה צריך להתלחם כל כך קשה על הארץ? כי כל דבר שאנחנו נלחמים עליו, אנחנו נעריך אותו יותר. כל אלה שבאמת נלחמו, רובם פחות, שנלחמו על ארץ ישראל במסירות נפש, הם יודעים מה זה ארץ ישראל, אני מקווה שהם יודעים מה זה. הם מעריכים את זה הרבה יותר. הדור היום שלא נלחם, רוצה להחזיר את הכל. לא מבינים בכלל מה זה היה לברוח מאירופה, המעפילים שהגיעו, מי שלמד קצת את ההיסטוריה של מדינת ישראל, כמה ממש הלפו את נפשם. הם מעריכים את זה יותר לכם. הקדוש ברוך הוא אומר, תלחם על תלחם על ארץ ישראל, אני רוצה שתלחם, אני לא נותן לך, אני לא מוסר לכם את ארץ ישראל על מגש של כסף, כי אם תלחמו עליו, אתם תאריכו אותו יותר. טוב, בואו נסיים לנקודה האחרונה. מה לדעתכם המצרה היקר ביותר היום? מה הכי יקר? זהב, דלק, חלומים, זמן, בדיוק. time is money. ולמה זה הדבר הכי יקר? כי אין לנו מספיק עם זה. אבל איך זה יכול להיות? בדור שלנו היה צריך לנו הרבה זמן. היום יש מדיח כלי, יש מכונית, נכון. פעם היינו עובדים הרבה יותר קשה. מה? והיה לנו זמן, כן, היום אין זמן. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה עושה הקדוש ברוך הוא? ממציא לנו את הזמן. אין זמן, אני אמציא לכם. זמן זה דבר חשוב מאוד. בסוף פרשת מסעי מדובר על הורג בשגגה, על הרי מקלט. מי שהרג בשגגה הולך להרי מקלט עד שימות כהן הגדול. מה הוא עושה בערי מקלט? מה שעשה פחות או יותר המצורע כשזרקו אותו מהמחנה. תחשוב קצת, יש לך עכשיו הרבה זמן לחשוב, תתבונן במעשים שלך. איך זה יכול להיות שערקתי בשגגה? למה זה מגיע לעוד? ואדם לא חושב על המעשים שלו. אומרת עוד פה, אני עכשיו אתן לך הרבה זמן לחשוב, להתבונן על מה שעשית. כמו שאומרת התורה, האלוהים הינה לידו. מי שערק בשגגה, איך זה קרה? האלוהים הינה לידו. הקדוש ברוך הוא הביא. יש פה חשבון, גלגול קודם, מדוע זה שנהרג. נהרג, ומדוע זה שהרג הרג. אבל כל זמן שיש לנו ערי מקלט, והוא זה שהרג בשגגה, היה הולך לערי מקלט, היה נשאר שם עד מות הכהן הגדול, והיה לו פה זמן לחזור בתשובה, להתבונן על המעשים שלו, ולחשוב בדיוק למה זה מגיע לו. זה לא סתם, אל תחזור לסדר היום אם הרגת מישהו בשגגה. זה דבר רציני מאוד. הרגת פה מישהו, זה לא ג'וב. איך זה קרה לי? מה עשיתי? כשסיפרתי לכם את הסיפור עם אותו רב, שירד מהמדרגות של הבית הכנסת, של הבית מדרש, ופתאום הוא נפל. אחרי שנפל, קם וישב. ביקשו אליו התלמידים, כבוד הרב, משהו לא בסדר, למה אתה יושב? אתה כואב לך הרגל? לא, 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 אז למה אתה יושב? ואני מנסה לחשוב למה נפלתי. למה נפלתי? נכון, אבל אנחנו לא חושבים על כל דבר. אין לנו זמן. והקדוש ברוך הוא ניתן לכם מה. יש הקדוש ברוך הוא נותן לנו זמן בבית חולים, או שבבית הם חולים. נכון. זה הכל בשביל... בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שקצת נתבונן. אם אדם לא מתבונן, הקדוש ברוך הוא חייב לעצור אותו. הוא עושה לנו טובה בזה שהוא עוצר אותנו. תארו לעצמכם, ואני משתמש במשל הזה הרבה מאוד בראש שנה בכיפור. מה זה ראש שנה בכיפור? זה highway patrol. תארו לעצמכם שאתם עושים עכשיו לנסוע לסן דייגו. נסעתם לסן דייגו, אתם חושבים שנסעתם לסן דייגו, ופתאום עוצר אותכם highway patrol, על מהירות יתר. ואתם ככה מתחילים לשוחח קצת, where are you going? Going to San Francisco. אתה עכשיו על 405 South. לא על ה-5 North. הוא עשה לנו טובה או לא עשה לנו טובה? עשה לך טובה. עצר אותה. אם לא היית ממשיך, כמה זמן הפסדת? אז הקדוש ברוך הוא לפעמים עוצר אותנו. נותן לנו קצת זמן, מה שחסר לנו. תתבונן על המעשים שלך. מה, למה זה קורה לך? חשוב מאוד להתבונן. משנכנס אב, ממעטים בשמחה. כך אמרנו, נכון? למה? כי צריך להתבונן למה נחרב הבית.
למה גלינו מארצנו? הקב"ה אומר, תצום, אל תתרחץ, אל תאכל בשר, כדי שזה יעזור לך קצת להתעורר. מה אני עושה פה? איך הגעתי ללוס אנג'לס? אנחנו צריכים זמן, אם נכנס עם מעטים בשמחה, קצת פחות שמחה כדי להתחיל להתבונן. במיוחד לפני חודש אלול, כי חודש אלול זה חודש לתשובה. אז זה לא מקרה שחודש אב זה ליד חודש אלול. ואב, אנחנו נכנעים על ידי כל הצומות וכל האבל, כדי שזה יעזור לנו להתבונן ולהתעורר בזאת השם בתשובה שלמה.